שלום, שמי דוקטור איתמר תיאודור, וזו גיטה המקסימה. גיטה נולדה וגדלה ברפת תעשייתית בשנת 2012. היא בסך הכל בת 4 ובהיריון. היא נתנה חלב, אבל לא מספיק חלב, ולכן שלחו אותה לסוחר, כלומר לשחיטה. אני קניתי אותה, עכשיו היא נמצאת כאן ביודפת ביער הקופים, וזוכה לטיפול אוהב, מסור ומקצועי. תרשו לי לספר לכם משהו על החיים המקצועיים שלי. אני אקדמאי, מרצה באוניברסיטה בתחום לימודי הודו, ואני מלמד כל מיני קורסים, כולל קורסים על מהטמה גנדי, על מורשת גנדי, שעוסקים באי אלימות, בצמחונות, באקולוגיה, בתיקון חברתי, ברוח הבאגבד גיטה, ברב דתיות ובדברים מהסוג הזה. אני רציתי מאוד להביא לארץ כמה דברים מתחום מורשת גנדי, כמה רעיונות, ובין השאר את הרעיון של ההגנה על פרות, וזה הדבר שנמצא פה לפניכם. כמה זה עלה לי, אתם שואלים? כן, שילמתי 9,000 שקל מכספי כדי לרכוש את גיטה, ועכשיו ההחזקה שלה גם עולה כסף. חציר, תערובת, טיפול, בינוי, וטרינר, לא הרבה, אבל זה עולה. ולכן הקמתי את הפרויקט הזה. אני מזמין אתכם, מבקש מכם להצטרף אליי, לעזור בהחזקה של גיטה. ביחד נחזיק אותה, נקיים אותה, וכן, גם נקים קהילה קטנה, אולי האגודה לטיפוח הפרה בישראל, קצת חברות, קצת קהילתיות, קצת שותפות לדרך, ובעיקר נגן על גיטה הפרה. תודה רבה לכם.